אני צונח, מרחף וצורח בקולי קולו. אני צונח ומתחתי צומח מענה לרוב השאלות, תלוי בין שמיים וארץ, רואה מאין באתי ולאן אני הולך, ופתאום האדמה מתקרבת ואני שוב את גופי דורך לקראת החול החם, לקראת הנעלם בין הנהר ובין הים. כל הזמן צנחן, כל הזמן מוכן, כל הזמן אדם מאז ולעולם. כל הזמן צנחן, כל הזמן מוכן, כולם בשביל אחד ואחד בשביל כולם. המזדה יבוא לנוח, עמוד נוח. להנפת דגל הלאום, המזדה יבוא לדום. מזדה, דום. יבוא לנוח, עמוד נוח. טקס הענקת כומתות לחניכים, המזדה יבוא לדום. מזדה דום. המזדה יבוא לנוח, עמוד נוח. מפקדת הצוות, סמל ראשון הילה איבקי. צור גרוסמן. אורי רבין. לאיר שטילמן. סגל קורס מדריכי צליחה, קצינים ונגדים, משפחות יקרות, וכמובן לכן חניכי קורס מדריכי צליחה, מסור עין, בוקר טוב. אתמול סיימנו מסע שאורכו כ-43 קילומטרים, המסע הקמתה. המסע החל מצור הדסה, כשעל גופי מציאות אישי, נשק ואפוד, נפלתם על הרים, עשיתם נחלים, אינו מסלול ייחודי ולא פשוט. ראשית,
המיון לקורס אינו קפדני ביותר. נבחרתם 58 חניכים וחניכות מתוך מאות מועמדים, והשאיפה שלנו שכולכם תסיימו את המסלול, אתם אכן מסוגלים. עברתם עד כה כשני שליש המסלול, מהמסלול, הכולל טירונות קרבית, קורס צניחה, קורס מדריכי צניחה המשלב בתוכו קורס מקף. ולפניכם עוד כברת דרך בת 19 שבועות בהם תלמדו להדריך במגרש האימונים, לצנוח צניחות חופשיות, לשלח צנחנים מהמטוס ועוד. כל זאת, תוך שמירה על בטיחותכם וביטחונכם בראשונה, בד בבד מושם דגש רב להקניית הערכים, אמינות ויחסי אנוש, אותם הצבתי כמפקד היחידה לצד המטרות, מקצועיות ומיומנות הפיקוד. כל זאת מתוך הנחת היסוד, כי התפקיד אותו תבצעו מדריך הצניחה, מצריך מעבר לתשומת לב רבה ולאחריות, גם מקצועיות, אמינות ויחסי אנוש, שקט בחיי האדם עסקינן, ולהן אין מחיר ואין תחליף. הורים יקרים, היום לאורך המסע מצאתי כי הבקעתם בידינו את ילדיכם בעלי המוטיבציה הגבוהה להצליח. חוסן פיזי ונפשי, ובעיקר בעלי יכולת עזרה לזולת נתינה. בטוחני שזה הודות לערכים שהשרשתם בהם בבית, על גרעין ערכי זה, יחידת צמיחה והטסה, נוכל לפתח אותם ולהכשירם לתפקיד מדריך צמיחה. המשיכו לחזק אותם ולעודד את רוחם, כי המסלול אינטנסיבי ולא פשוט. היו בטוחים שביחידת צמיחה והטסה עושים ככל שביכולתנו לשמור על ביטחונם ושלומם, להשריש בהם ערכים בין אישיים וערכי אהבת הארץ, וכן להכשירם להיות מדריכי הצמיחה הטובים והאנושיים ביותר. בטרם מסיים לדבר מעל במה זו, ברצוני להודות למספר בעלי תפקידים שסייעו רבות במסע ובטקס הכומתה. ינצל מעמד זה ועודה לסגל קורס מדריכי הצניחה שעומלים ומבצעים מלאכתם ימים כלילות עבור הצלחת הקורס. ראשית, עודה למפקד הקורס, רב סרן מישל מימון, סגנו, מפקד הקורס, סגן מפקד הקורס, רס"ב אלי לוי, שאמור לקבל דרגת רנ"ג בשבוע הבא. הסגן השני, רס"ל אילן גרן, מפקדי הצוותים, סמ"ר יוגב כהן, סמ"ר סמיר פירו, סמ"ר הילה איבגי, סמ"ר אורי גור וסמ"ר שי אבט. חג אילנות שמח, תודה רבה, היו ברוכים. המזדה יעבור לנוח, עמוד נוח. לשחרור המפקדים, המזדה יעבור לדום. מזדה, דום. בהצלחה.